הבית הישראלי הוא מקום להשראת השכינה, כמבואר בפסוק, וכמאמר חז"ל, זכו שכינה שרויה ביניהם. וזה דווקא אם גם בבית פנימה מתנהגים בקדושה בצניעות, ואין גילוי שיער ובשר, אפילו בבית פנימה בשום אופן ובני הבית מתנהגים בקדושה, ואין נשמע שום דיבור מגונה או נבלה חס ושלום, וגם המחשבות טהורות, לכל הפחות שלא לחשוב במזיד דברים מגונים, ומכל שכן שאין נעשה בבית שום דבר מגונה ושפל חס ושלום, ואין רדיו וטלוויזיה וספרים ועיתונים פסולים חס ושלום, אז יש מקום להשראת הקדושה בבית. אבל אם בבית אין מתנהגים ביראה ובקדושה ובבושה, אלא יצר רע שולט עם רצונות רעים, ונעשים דברים מגונים בבית, או נשמעים דברים מגונים, או המחשבות אינן טהורות, והקדוש ברוך הוא יודע מה בסדרי חושך ובוחן כליות ולב, או שמתהלכים בבית בלי גרביים, אפילו בדרך הרי, או שבגדי השינה אינם בצניעות וכהנה, או שנמצא בבית המקור לכל מיני השחתה, הם הספרים וכתבי עת הפסולים, או רדיו, אז הם בבחינת לא זכו, ואז מתקיים חס ושלום, ולא ייראה בך ערוות דבר, ושב מאחריך. כי הקדוש ברוך הוא עוצם עיניו מראות ברע, כמבואר בספרי קודש, אין מקום להשראת הקדושה בבית. וזה לשון ספר הקדוש שומר אמונים. ואם יש לאדם אישה כשרה הולכת בדרכי הצניעות, ומגדלת בניה ובנותיה בצניעות, אז מקדשת בזה כל הבית, וממשכת קדושה על כל המאכלים ועל בעלה, ובזה מתורץ מאמר שדיינו שמגדלת בנינו ומצלת אותנו מן החטא, וכי התנא הקדוש רבי חייא שהקודש קודשים מופשט מן הגשמיות, וכי הוא צריך לזה שאשתו תציל אותו מן החטא ומהורים רעים? רק אישה צנועה מגדלת בניה לדרכי תורה, ממשכת קדושה על המאכלים ועל בעלה ובניה, ומצלת לבעלה על ידי קדושתה, אפילו מן החטא שהוא שוגג, מה שאין כן להפך חס ושלום, ממשכת כל מיני סטרין בשין בר מינן. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.